רענן, חיים, ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם, רואה פי הגפן. ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם, שהחיינו והגיענו לזמן הזה. אמן. רק בשמחות. חג שמח. חג שמח לכולם. ילדים, אתם יושבים אחד ליד השני? זה מה שרציתם? אז חמודים, אולי אני אתן לכם כיסאות כאלה עם כרית, האמת היא. יש מקום. כן? דווקא הוצאנו תמונה ועיבולנית. באמת? לא יודעת, אני מסתכלת עליי. יש מדרגות אבל. אבל זה רק שלוק. אבא.